זה התחיל כמו הצעה שכל יוטיובר היה שמח לקבל. מייל מחברה מוכרת, או לפחות, ככה זה נראה. הם כתבו שהם עומדים להשיק משחק מחשב חדש, ועדיין אף אחד לא ראה אותו. הם רצו שיוצרי תוכן ינסו אותו לפני כולם, ובתמורה אלפי שקלים. כל מה שהיה צריך לעשות זה להוריד את המשחק, לשחק בו קצת, ואחר כך להעלות סרטון. הכל נראה אמיתי. כתובת המייל, החתימה, הלוגו. אפילו הניסוח היה מקצועי, ופנו אליי אפילו בוואטסאפ. לא היה שום דבר שנראה חשוד. ואז הגיע קישור ההורדה בוואטסאפ. קובץ המשחק שקל 100 מגבייט. במבט ראשון זה אפילו הרגיע, כי מי יחשוד בקובץ כל כך גדול? אבל מה שאף אחד לא שם לב אליו זה שגודל הקובץ היה רק חלק מהתרמית. הקובץ היה מנופח בנתונים חסרי משמעות, רק כדי להיראות כמו משחק אמיתי. הוא לחץ פעמיים, חיכה, ולא קרה כלום. לא נפתח משחק, לא הופיעה שגיאה, לא הייתה אפילו טעינה, רק שקט. הוא חשב שהקובץ פגום, וסגר אותו. אבל באותו רגע כבר היה מאוחר מדי. מה שהוא לא ידע זה שהווירוס כבר התחיל לעבוד, בשקט, בלי חלונות, בלי התראות, בלי לבקש אישור. הוא רץ כולו מתוך הזיכרון של המחשב, ובתוך דקות התחיל לאסוף הכל. סיסמאות שמורות, עוגיות התחברות, טוקנים, ארנקי קריפטו, חשבונות שהיו פתוחים בדפדפן, כל פרט שיכול לתת גישה לחשבונות שלו, והכל נשלח לתוקפים, בלי שהוא יראה אפילו סימן אחד. עברו כמה שעות, ואז הגיע הטלפון הראשון. אחי, ראית מה קורה לערוץ שלך? הוא נכנס ליוטיוב, ולקח לו כמה שניות להבין. זה כבר לא היה הערוץ שלו. השם השתנה, התמונה הוחלפה, כל הסרטונים נעלמו, ובמקום התוכן שהוא בנה במשך שנים, רץ שידור חי. על המסך הופיע אילון מאסק, כאילו הוא מחלק מטבעות קריפטו בחינם, אבל זאת הייתה הונאה. הפורצים השתלטו על הערוץ כדי לנצל את האמון של הקהל, והם לא עצרו שם. הם שינו את הכותרות, את התיאורים, ואפילו את מילות המפתח של הערוץ. פתאום הכל היה קשור לקריפטו, להשקעות ולמניות. ערוץ שנבנה במשך שנים הפך בתוך שעות לכלי של נוכלים, וכל זה לא בגלל סיסמה חלשה, לא בגלל טעות ביוטיוב, אלא בגלל קובץ אחד. קובץ שנראה כמו משחק, ולפעמים זה כל מה שצריך כדי לאבד הכל. הסיפור הזה מבוסס על מקרה אמיתי שקרה ליוצר תוכן מוכר. אם זיהיתם על איזה מקרה הסיפור מבוסס, כתבו לי בתגובות. ואם אתם אוהבים סיפורי מתח שמבוססים על מקרים אמיתיים, אל תשכחו להירשם לערוץ, ונתראה בסיפור הבא.